פחות מ-24 שעות לאחר שהממשלה אישרה את התיקון לחוק האזרחות, הגיעו היום חברי הכנסת הערבים נחושים בדעתם להילחם במה שהם מכנים הקיפוח המתמשך של ערביי ישראל. הנה סועדנה עקבה אחר הדיונים שנערכו היום בוועדות הכנסת השונות. אם הבן שלו היה נפגע... כל ילד שזורק אבן דורסים אותו, דני! תגיד, מה אתה מטורף? מה קרה לכם? ביומו הראשון של המושב השלישי כבר ניתן היה לשמוע את האלימות המילולית וטענות של חברי הכנסת הערבים לגבי אפליה המתגברת. דיון סוער במיוחד התקיים הבוקר בוועדה לזכויות הילד אשר דנה בידוי אבנים על ידי בני נוער בסילואן. שם, ככל שהדיון נמשך, נראה היה כי הצעקות כבר לא נגעו לעניין המקצועי וירדו לפסים אישיים. אין לכם ילדים? אין לכם אמפתיה לילד שמעיפים אותו באוויר כי הוא ערבי? אתם לא מתביישים? אתם חבורת סוציופטים שרואים תמונה של ילד עף באוויר? חבורת רוצחים. והדרננים עולה לכם לדם? הילד התמים הצדיק הזה רצה לבצוע. תראה את הפרצופים שמתגלפים אותו. הילד התמים הזה, אתה מגן על ילד רצחני. חבורה של אנשים שאין להם אמפתיה לילד שעף באוויר? חבר הכנסת טלב אסאנה, שהוצא מהדיון לאחר שכינה את חבר הכנסת בנארי פשיסט, שב והדגיש בתום הוועדה כי כבר בפתיחת המושב הח"כים הערבים מרגישים מקופחים. אילו היה אותו ילד הוא ילד יהודי והדורס הוא פלסטיני, הצעקה הייתה מחרישה אוזניים, אבל יש אטימות, יש קהות חושים כאשר מדובר באחר. יושב ראש הוועדה חבר הכנסת דני דנון מצידו הסביר כיצד הוא רואה את המצב בו הח"כים הערבים מתלהמים ולא מטפלים באמת במגזר שלהם. הדיון נגע בנקודה החשובה של שימוש בילדים לזריקת אבנים, דבר שכל אחד צריך לגנות, יהודי וערבי כאחד. ילד בן 10 אמור להיות בתוך בית ספר ולא אמור לזרוק אבנים. הגיעו מספר חברי כנסת ערבים וניסו לחמם את הדיון ולהסיט אותו לכיוונים אחרים, לא נתתי לכך לקרות. דיון נוסף בו נשמעו טענות על האפליה התקיים בוועדת הפנים. שם התכנסו לדון בגל האלימות ביישובים הערבים. חברי הכנסת המייצגים את המגזר הדגישו כי הם מודעים לרמת הפשיעה הקיימת ביישובים, אך המשטרה היא זו שלא מטפלת מספיק בבעיה. המשטרה לא מטפלת ברצח בקלנסווה או בטייבי או באום אל-פחם כמו שהיא מטפלת באותו רצח, באותו סוג של רצח אפילו, בתל אביב או בנתניה או בחדרה. במצב בו כל אחד ניסה להעביר אחריות על השני, המשטרה באופן לא מפתיע הביאה אינסוף סטטיסטיקות הלא ניתנות לערעור על תגבור הכוחות ביישובי הצפון. עבודת משטרה זה לא כמו בסרטים. גם לפעמים, ואני אומר לכם, ב-90, למעלה מ-90% מהעבירות, בטח החמורות, משטרת ישראל יודעת מי את זהות המבצעים, חושדת בכיוונים. מכאן לבין הבאת ראיות לכתב אישום, המרחק הוא רב, אבל אנחנו לא חוסכים במאמצים ואני לא בא לתרץ. ההתבטאויות הקשות שנשמעו היום מצביעות על כך שאף אחד לא מוכן להתפשר ולנהל דיאלוג כלשהו. רק שביומו הראשון של המושב נראה כי התפרצויות אלה בשני הצדדים של הזירה הפוליטית לא מבשרות טובות ומערערות את אמונם של האזרחים בנבחרי הציבור.